שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני ברדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לענות על השאלה בנוגע לדה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, האם כדאי לקחת כדורים פסיכיאטריים, או האם כדורים פסיכיאטריים באמת יכולים לפתור דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. אז בואו נדבר בסרטון הזה על דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה עם כדורים פסיכיאטריים. כן, לא, מתי, איך, למה, כמה, כל הפרטים כרגיל. בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה, הרבה אנשים שסובלים מזה שואלים את עצמם שאלות לגבי כדורים פסיכיאטריים. האם חייב לקחת, לא חייב, כדאי, לא כדאי? מה התשובה? אז קודם כל נתחיל בזה שאין תשובה חד משמעית שנכונה לכולם. אני מכירה אנשים שיצאו מזה בלי כדורים פסיכיאטריים, לדוגמה אני, ועוד כמה אנשים שאני מכירה באופן אישי, ואני מכירה אנשים שיצאו מזה עם כדורים פסיכיאטריים, לדוגמה בר יאיש, מי שלא מכיר ככה הוא גם נמצא פה ביוטיוב, והוא גם מנהל את קבוצת הפייסבוק ביחד איתי דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה, החלמה ומודעות, והוא יצא מזה בשילוב עם כדורים פסיכיאטריים. אז קודם כל חשוב לדעת שיש את שתי האופציות. אפשר לצאת מזה בלי כדורים ואפשר לצאת מזה עם כדורים. עכשיו, האם כדורים בלבד זה הפתרון? לא. למה? גם בר יאיש שיצא מזה עם כדורים ועוד אנשים שאני מכירה שיצאו מזה בשילוב עם כדורים, זה לא רק הכדורים. הכדורים הם כמו פלסטר. בואו נגיד, זה בעצם קביים, לעזור. אבל אם אני הולכת עם קביים, האם זה אומר שאני אחזור ללכת רגיל? כנראה שלא. אני אוכל ללכת, לזוז, כי יהיה לי קביים, אבל זה לא אומר שאני אוכל לחזור ללכת רגיל אם אני לא אעשה פיזיותרפיה, אם אני לא באמת אטפל ברגליים. אז אותו דבר גם במצב הזה. הפיזיותרפיה זה הטיפול. פסיכולוג, מטפל, מאמן, כמובן שזה צריך להיות טיפול שמתאים לכם, בשיטה שמתאימה, שזה בדרך כלל לרוב שיטה לטיפול לחרדות, אבל עוד פעם זה מאוד אינדיבידואלי ומשתנה מאדם לאדם. כמו שתמיד אני אומרת, כל אדם והסיפור שלו, המקרה שלו, מאיפה שזה הגיע, ולפעמים צריך לשלב שיטות, לפעמים שיטה שלא מתאימה כי זה הגיע ממקום אחר, זה נובע ממשהו אחר, מדבר אחר. בכל מקרה, צריך את השיטה שנכונה. איך מוצאים את השיטה שנכונה? קוראים על השיטות, רואים מה הכי מתאים למצב שלכם, או הולכים ומנסים ומשלבים, ומוצאים מה עושה לכם טוב. כדורים פסיכיאטריים זה משהו שיכול לעזור, להקל. זה יכול טיפה להוריד, זה יכול להוריד את העוצמה של הניתוק. זה לא אומר שזה יעלים את זה לגמרי. בדרך כלל, ממה שאני שמעתי, אנשים שזה העלים להם לגמרי, זה העלים להם לגמרי את זה למצב זמני, וזה בדרך כלל היה דרך כדורים שלא לוקחים אותם כל יום, שחשוב ואסור לקחת אותם כל יום, בגלל שהם יכולים ליצור התמכרות מאוד מאוד קשה, ואז אחר כך להפסיק עם הכדורים, והגמילה של זה הייתה מאוד קשה להם, ממש כי לא לוקחים את הכדור הזה כל יום, ובעצם ברגע שהם נגמלו, כמובן זה גם חזר. אז זה הדבר היחידי שיכול להוריד, זה בעצם יותר לכיוון של כדורי הרגעה, כי עוד פעם, כמו שאני אומרת בסרטונים אחרים, מה שקורה בעצם זה שהאמיגדלה שמחפשת סכנה היא מאוד מאוד פעילה, והכדור הרגעה מה שהם עושים, אומרים לאמיגדלה אין סכנה תירגעי, והם מרפים את השרירים, מרפים את הכל, משחררים, ואז אנחנו נרגיש הקלה. אבל אם אנחנו לוקחים את זה בדרך של כדור, זה לא כדור הרגעה כל יום, אלא זה כדורים אחרים כמו לדוגמת ציפרלקס וכולי, יש המון כדורים פסיכיאטריים. במידה ואתם מחליטים לקחת כדורים פסיכיאטריים, אתם הולכים לפסיכיאטר לקחת. כמו שדיברתי על זה בסרטונים האחרים לגבי כדורים פסיכיאטריים. לפני שאתם לוקחים את הכדורים, אפשר להיכנס אפילו לפלייליסט שלי שנקרא כדורים פסיכיאטריים ולברר על זה קצת. איך מתכוננים לשיחה עם פסיכיאטר, איך נראית השיחה עם הפסיכיאטר, מה מכינים לפני וכולי, ולמה פסיכיאטר ולא רופא משפחה. איך משיגים מרשם לכדורי ציפרלקס, שם אני מסבירה את זה. אם אתם סובלים מדי פרסונליזציה, די ריאליזציה, אתם הולכים לפסיכיאטר לבקש מרשם ולא לרופא משפחה. למה? כי רופא משפחה הוא לא מומחה של בריאות הנפש. הוא לא יודע מה זה די פרסונליזציה, די ריאליזציה. ורופא משפחה נותן פשוט מרשם לכדורי ציפרלקס וזהו. זה מה שהוא מכיר. זה מה שהוא יודע. יש עוד המון כדורים אחרים. צריך להבין שיש כדורים, כמו לדוגמת ציפרלקס, שהתופעות לוואי שלהם זה דה-פרסונליזציה, דה-ריאליזציה.
ואני מכירה אנשים שסבלו מחרדות, לקחו ציפרלקס, ואז התחיל להם דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. אז כדורים פסיכיאטרים, אנחנו הולכים לפסיכיאטר, קודם כל לאבחון, שהוא יבחן מה יש לנו, והוא יתאים לנו את הכדור המתאים, ואז אנחנו גם נהיה בליווי שלו, נגיד ככה. בעצם, אם תהיה בעיה עם הכדורים, מה שאנחנו נרגיש לא טוב, אנחנו ניגשים אליו, אנחנו נהיה מעוניינים להפסיק, להתחיל תהליך גמילה, אנחנו ניגשים אליו. זאת אומרת, יש איזשהו פסיכיאטר שמודע למה אנחנו חווים, הוא כמובן מתעד את זה במחשב שלו, והוא יכול לפי זה ללוות אותנו בצורה נכונה שטובה לנו. וכמובן, הדבר הבא, אתם לוקחים כדורים פסיכיאטרים, מרגישים יותר טוב, אתם רוצים להפסיק את הכדורים הפסיכיאטרים אך ורק בליווי פסיכיאטר. מתייעצים עם הפסיכיאטר, מקבלים הנחיות מהפסיכיאטר, לא מהרופא משפחה, מהפסיכיאטר. למה? כי הרופא משפחה לפעמים נותן דירוג, צריך בעצם להפסיק בהדרגה. לפעמים הרופא משפחה נותן הנחיות שהתהליך ההדרגתי הוא יותר מדי מרווח, זאת אומרת הירידה היא יותר מדי גדולה, ואז זה גורם לתופעות לוואי, לתסמינים, להרבה חרדות, לחוסר שקט, חוסר יציבות, כל הדבר הזה תחושות מאוד לא נעימות. ובגלל זה אני אומרת, תפנו לפסיכיאטר, שהוא ינחה אתכם, קחו אתכם, תבקשו אפילו כדורי הרגעה, למצבים שאתם מרגישים ממש על הפנים וממש ממש לא טוב, קחו אפילו חצי כדור הרגעה, להירגע, זה יעזור לכם בתהליך הגמילה, שהוא בדרך כלל לא פשוט, וכמובן, כשאתם בוחרים להפסיק, אתם בוחרים לעשות את זה בתקופה שאתם יחסית יציבים, שאין משהו גדול לפניכם, משהו חדש, משהו מרגש אפילו, אין איזשהו משהו חשוב, אתם לא לקראת משהו חשוב בחיים שלכם ב3 חודשים הקרובים, ככה אתם יכולים לעשות את התהליך גמילה הזה בצורה הדרגתית, לשמור על היציבות והשגרה בחיים שלכם בזמן שמבחינה נפשית אתם תרגישו חוסר יציבות, אבל לאט לאט אתם תוכלו להתאזן ולחזור לעצמכם. וכמובן, כמו שאמרתי כבר בתחילת הסרטון, ואני תמיד אומרת את זה, במידה ואתם לוקחים כדורים פסיכיאטריים, מרגישים יותר טוב, ואז רוצים להפסיק עם הכדורים, אם לא טיפלתם בבעיה במהלך לקיחת הכדורים, כנראה שכשתפסיקו את הכדורים זה יחזור. אלא אם כל הדבר הזה היה תלוי תקופה מסוימת, משהו מסוים בחיים שלכם שעבר. ואז כנראה שהכל יהיה בסדר. אבל אם זה משהו פנימי, באיזושהי טראומה, חוויה טראומטית, משהו קשה שעברתם, פחד, זה משהו שהוא לא תקופתי, שהוא עדיין נמצא אצלכם והוא לא טופל, אז גם אם תפסיקו את הכדורים הפסיכיאטריים, התחושות האלה יחזרו. אני מקווה שזה עשה לכם סדר וזה ענה לכם על השאלה, ואתם יכולים עכשיו לקחת את הבחירה הכי נכונה בשבילכם עם המידע הזה. כמובן שכל אחד יש את התשובה היותר נכונה ומדויקת לו באופן אישי בהתאם לסיפור שלו ולמצב שלו, אבל ככה המטרה זה פה לתת כמה שיותר מידע כדי שתוכלו לעשות את הבחירה שלכם בהתאם לסיפור שלכם ולהבין מה הדבר שנכון לכם לעשות. אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם. אם הוא עזר לכם תעשו לייק כדי שיעזור גם לאחרים. אתם מוזמנים להשאיר תגובה ולפרגן. וכמובן שאם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, אז לחצו עכשיו להירשם כמנוי, בכל יום שני עולה סרטון חדש לערוץ. וניפגש בסרטון הבא. ביי!